מצלמה מקליטה. בוא תסביר לי רגע, בוא. רגע. רגע. תסביר לי איך זה היה, איפה אתה היית, איפה הוא היה. אני נסעתי ישר. בוא לשם, לעמוד בצל, בוא לשם, בוא לפה. בסדר, אני אשאל אותו וישאל אותך, הכל טוב. רגע, שנייה. פשוט לא רגוע. אתה יכול לא לדבר... רגוע, כי באת להרביץ לי, יצאת מהאוטו. אז אל תגיד לי בסדר. נותן לך איזה סתירה, הייתה נרגע אולי. עכשיו, אתה מבין? מה יהיה? הוא מתנהג בצורה מליצה. מה אתה אני שם עליך זין, לא נותן לך שום פרטים. לא אמרתי את המילה לא הזאת, אמרת בחיים לי? אני לא מוציא מילים. טוב, יאללה, נגמר תתקדם, נגמר, תעודת זהות. 040 כן. 721 789. אבל למה תעודת זהות? מה אתה פותח פה אירוע עכשיו? זה נפתח אירוע, אני במקרה פה, אבל נפתח אירוע, הוא פתח אירוע, מה זאת אומרת? מה זה השטויות? כי אתה לא רוצה להביא לו פרטים, מה אני אתה רוצה רוצה? להביא לו פרטים, אני לא מבין מה הוא רוצה. תן לי. אין לי תעודת זהות עליי. אני אביא לך מה שאתה רוצה. רישיון מה אתה נהיגה. רוצה? אין לי עליי. אחי, בן אדם לא איך תמיד אני יש לו יודע? רישיון אז עליי. איך אני יודע מי אתה? מה מה אתה אתה אומר? רוצה? מה מה אתה תעודת רוצה זהות? שאני אביא לך? יש מה לי תעודת רישיון זהות? רכב. 208 125 26. 208 125 526. 2552. יש פה את הרכב הזה, 903. אם אני אצליח להוריד את זה מהגבול אני לא אתבע, אבל לא יכול להיות שאתה אפילו לא רוצה לתת לי כלום. אתה יוצא עליי אומר לי... תפסיקו לדבר, הוא גם מה אמר השם? לי איזה ש... אתה מאבד את זה. הוא גם אמר לי, אני עשיתי לך את זה בכוונה. כן, נכון. אמרתי את זה, אתה נכון. מבין? עניתי על זה, אני אגיד לך את זה שוב, עשיתי לך את זה בכוונה, אבל לא נכנסתי בו. תן להסביר לך מה היה. נכנסתי. אני פשוט, אתה לא נתת לי לצאת, אז נצמדתי אליך. רציתי שתראה כאילו שתתעצבן שאני נצמד אליך. איך? אני כבר עברתי אותך. לא עברתי. אבל העובדה שהפגיעה היא בכלל באמצע, נכון? אבל תקשיב, היית מה זה המשחקים האלה? אני לא מבין מה אנחנו מה אתם זה? קטנים? לא נתת לי לצאת, אז מה זה שחקתי לא את נתתי לך המשחקים. לצאת? בכלל לא ראיתי שאתה רוצה לצאת. שחק לא משחקים, הצגת, לא כלום. רגע, שחקת משחקים ופגעת לו ברכב, מה יצא לך אני מזה? אסביר לך, לא פגעתי לו ברכב. אתה טוען זה שלא, הוא הקטע. טוען שכן, הוא הגיע בסדר, הוא יכול למשטרה, לטעון. לא נגעת לי באוטו? אכפת לי שיתבע לא אותי. נגעת לי באוטו? אז אני אסביר לך עוד פעם, אני יש אענה לך. לך עדים נוספים? אוי, הנה, יש פה לא, בן אין אדם לו שום שראה. עדים, אף אחד לא ראה. הוא ולא אמר לי, ישתתף. בגלל זה הוא יכול שאלתי. לראות. רגע, לא נגעת לי באוטו? אני אסביר לך. שאלתי שאלה, נגעת לי באוטו או לא? הוא לא עונה. אני רוצה להסביר לך מה היה. איזה בן בוא אדם רגע, כופר. תמתין בצד, בוא רגע, בוא שנייה. בוא ילדים, תעזבו את המקום, תמשיכו ללכת. מה קורה? עוד פעם, איפה היית? אתה היית על אני הכביש נסעתי והוא רצה רגיל. לצאת מחניה כאילו? לא, הוא עמד על חנה ככה, בלי לאותת, בלי כלום, לא ראיתי בכלל שהוא עזוב רוצה רגע, לצאת. תהיה ענייני, עזוב כן, אותי הוא מה היה אתה חושב. במדרכה, נו. כאילו על המדרכה עמד, אוקיי. ופתאום אני חוטף מכה. ממה? עם הקדימה שלו? עם כן, האחורה שלו? מה? עם הקדימה שלו. עם הקדימה שלו הוא יצא כן, ונתן לך בום, הוא זה? נתן לי מכה. והוא אומר דחף שלא לי נתת לו באוטו.